גיוסים אף אחד לא מגזים, אף אחד לא הולך לצור, אף אחד לא צועק, שום מורלים שקשורים לצור, שום דבר כזה. בערב לפני כולם תולים שלטים, אווירה טובה, אחרי זה כולם נשארים לפרק. יאללה, תנו בראש. לקחו לי את החופש, ריבון העולמים, לקחו ולא החזירו אנשים רעים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם מתעורר, שופט הוא אלוהים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם מתעורר, שופט הוא אלוהים. איפה הייתם בשתיים בערב לסמינר? עיר הפשע והרשע, כוכב יאיר. אנחנו יודעים שלקחתם את צוות ט'. מה עשיתם להם? סגרו הגרסה? אחד לבן. היינו בפוקר לעבוד, נדיר. עכשיו אני משם? כן. למה זה תקראו לך אותה? שום דבר. מה יש שם? בוא נראה. הם בדייט? עזבי, זה לא זה. שנמשיך. בביתה התחלתי לחפש רמזים בש"ג. טוב, אני מתחילה לחפש ראיות. אבל מצאתי אחת. אני בדרך אליה. אוקיי, קיבלתי, אני בדרך כלל נמצא דיק הבא. ליה, אני מתחיל לחפש רמזים. מצאתי עוד אחד, בדרך לאסוף אותו. טוב, עברתי למקום שרואים את כל היישוב. אני פה בתצפית מעולה, אני אתן לך בכל המתרחש. עבור. טוב, תקליה, אני לא מצאתי פה כלום, כאילו אין פה... רגע, יש פה מישהו. בוא את זאת. היא בפינגות עם עצמה? בוא לפה מהר, אני תעשי אותה. בשביל... רגע, ראיתי מישהי. ליה, אני פה בגן שעשועים, אני מחפש, אני לא מוצא אף...
רגע, ראיתי מישהו. למה ברחתם? לא בא לי. הבנות שלהם גבריות. הם שמות שקיות על השיער כדי לא להתלכלך. הם גדוד חייבים. החברות שלי, שומע שלי ירקות. הם כמו בני עקיבא. באמת, תנו להם צ'אנס, למדו טוב. טוב, נו. יאללה. טוב, נדליק שם. כמה זמן לוקח להכין את הזמנה? לא, תבדוק כבר, יואו. יאללה, כבר לקחו לנו את ההזמנה. סייק!